חזרתי בעוד פרק חדש ומטורף. הופה, בוקר, עכשיו אפשר לראות משהו, למרות שהכל בתקיעות. תמות, יופי. דבר שני בו. כן, לעלות לך לראש. לא, זה המטרה שלי. תסתכלו זה. ולקפוץ. דמות מזל, בסדר, לא משהו. אבל ניקח אותו, כי יכול לצאת לי פה. זב? זה פריז, נכון. זה פריז, אוקיי. רגע, אז בבקשה, אחי, בבקשה משהו טוב. בבקשה. מתחנן, הלאה, תפק. בבקשה משהו טוב. זה עם איבנט, בבקשה. אני אתקרב פאק, אחי! What the fuck, אחי! מה אני רואה? אז... the fuck? למה זה מביא כל כך הרבה לשנייה, אחי? ועוד עם הכפול 7. תסתכלו, אם אני עושה ככה ואז וופ, מה? טוב, בואו נצא מזה. חרה משהו. אוקיי, לא יצא שום דבר טוב. יאללה. יו. מה אתם רוצים, יא חופרים מחיי? טוב. רואים מה כתוב פה, רובלוקס. טוב. תסתכלו. אני מציע לכם לשחק רק בבואו לגנוב יוטיוברים, 99 לילות, סטילה בריינרוד, מה שזה לא יהיה, בפרקור הספציפי הזה, זה לא, אוקיי, בזה, רק עם חבר או חברה שלכם שאתם מכירים, את זה, אוקיי, זה לא, וזהו. אלו המשחקים שאני מציע לכם לשחק. זה מה שאני משחק. אתם רואים ששיחקתי פה? זה לא באמת שיחקתי, זה פשוט מופיע לי פה, כי לא יודע, אסור שזה יהיה ריק, לא יודע מה אחרת של זה. קיצר, אז כן, זה היה המשחקים ששיחקתי. אל תשחקו שום משחק אחר, עד שאני אגיד, אם אני אגיד. קיצר, כן. והמשחקים בכללי, צחקו רובלוקס, קלאש רויאל ברול סטארס. את זה אתם לא חייבים, אבל זה די כיף. אם אתם רוצים מדריך לברול סטארס צ'יטים, תגידו לי. את זה אין לי מושג איך קוראים לזה. במשפחה שלנו אנחנו קוראים לזה רכבות, כי זה עם רכבות. האופנוע הספציפי הזה, אוי, רגע, לא. שנייה. הנה, כתוב פה את השם, תעשו צילום מסך פשוט. מה זה עושה אצלי בטלפון? זה מדי פעם שמשעמם לכם רצח, צחקו את זה. צ'אט GPT הוא ממש עוזר, המיקרופון אחר הזה. את זה, יוטיוב, וזהו בעיקרון, כל מה שיש לי זה כבר מה שלכולם יש, כמובן אינסטגרם, עם זה אני עושה את הסרטונים, וזהו כל מה שיש לי לכולם יש, וזהו, זה המשחקים שאני מציע לשחק בהם. זה גם משחק שאני מציע לשחק בו, אני אשים אותו פה נראה לי, כן? זה משחק של דיסני,
בואו אני אראה לכם קצת בקטנה עליו, בקטנה, סליחה, אוקיי. נו מה יהיה? הופה. ישראל, להנמיך. תנמיכו גם בלי הקשר, אני מנמיך גם בגלל הסרטון וגם בגלל הזה. פשוט תנמיכו. אוי, אין לי. טוב. תסתכלו. אתם אמורים, אוקיי, אתם רואים את השעון חול 2 ו-M. קיצר, זה 2 דקות ו-40 שניות. יש לכם לאסוף את ככה, 3, ואז זה נעלם, ככה סמלות. יש לכם 9. כאילו, כמובן שזה יופיע לכם כל פעם משהו אחר. ומטטים. טוב, אז בואו אני אראה לכם איך אני אוסף. זה משחק בלי פואנטה. אבל הוא די, הוא מאוד, למי שיש בעיות עצבים, תברחו ואל תשחקו בזה. דפק. טוב, צלחת. שולחן. כזה. אני יודע שזה לא מה שכתוב לי, אני פשוט עושה אותם בשביל להיפטר מהמקום. אוקיי, נפטרתי, עכשיו יש רק מטטים לאסוף. איפה זה? מה? הנה הוא, תודה לאל. זה היה די קליל. טוב. קיצר, משחק מאוד מאוד חמוד ובלי מטרה. הופה, השגתי. הופה, בואו עשיתם לי פה את המזל. יש לחצי שעה. יש. אוקיי, יש לי עצים לאסוף, עצים צהובים. גם עלים כאלה יש לי לאסוף. אוקיי, עלה, עץ, כלב, עלה, עץ, ואת זה גם. לא יודע מה זה. לא, מה הקשר פרפר? הופה. טוב, נראה לי אני אעשה עם התפוחים רגע. להעלים אותם. טוב, עצים. כי הם תופסים מלא מקום. טוב, עכשיו אני הרבה יותר טוב. הופה. נו, עץ אחד, הנה אתה. תודה, ועלים. זה קל, רק לא להתבלבל בצבע. אוקיי, זה, היידה, טוב. למי שיש בעיות עצבים ומשקפיים, אל תשחקו בזה. פשוט לא תשחק בזה. אל תשחק פאקינג
תשחקו בזה. לא לשחק בזה. טוב, זה היה להיום. כן, קיצר, אז מלא אנשים לא מבינים איך מורידים ברול סטארס צ'יטים, שזה זה. אז אם אתם רוצים, אני יכול להראות לכם. זה מאוד מאוד קל. נראה לי אני אראה לכם את זה עכשיו, לא צריך לזה. טוב, אני רק אמחק את זה. יופי. תסתכלו, אתם נכנסים לגוגל הזה, אוקיי? לגוגל הזה. לא לגוגל הזה. אתם נכנסים לגוגל הזה. קיצר, נכנסים, כותבים באנגלית, לא משנה אות גדולה, אות קטנה, אין את האות הזאת, ואז הולכים לראשון. לפעמים זה יראה לכם משהו אחר, אז שימו לב שזה אדום לבן. הולכים לזה, גוללים, ואז פה יהיה כתוב באנגלית דאולנד. פשוט הטלפון שלי, אוקיי, זה פרסומת, רגע, פשוט הטלפון שלי עושה את זה לעברית. הנה, ואז פשוט עשו ככה, אוקיי, ואז להוריד בכל זאת, ואז, אוקיי, להוריד בכל זאת, נו, ואז פרטים, ואז הנה זה יורד פה. עכשיו, זה לוקח, לכל אחד זה לוקח זמן אחר. לי זה תמיד לוקח רבע שעה, 10 דקות. אני אומר לי זה תמיד, כי אני מוחק ומוריד את זה, כי אי אפשר לעשות עדכון. בשביל שהעדכון יעבור לפה, חייב למחוק ולהוריד. שזה די מעצבן, אבל זה לא מוחק את המשתמש. כן, טוב, זהו. אז ככה מורידים, ואתם נכנסים. וואו, עוד פרט מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. אחרי כשאתם מורידים את זה, אתם לא מתחילים לשחק כמו בוטים. רגע, מהר, אין זמן. לא. אתם לא מתחילים, אתם הולכים להיות רקים שלי, רמה 1 בלי סקינים ומיליון יהלומים. זה מה שאתם הולכים להיות. שום דבר ממה שיש לי אין לכם. אבל אתם נכנסים לחנות, לוחצים על זה, קונים, זה בסדר, אתם לוחצים ניסיון מחדש, ואז זה כל הבראולרים. אחרי שקניתם את זה, זה יעשה לכולם ניסיון מחדש. אתם הולכים לפה עוד פעם, ואז זה כולם רמה 11. ואז אתם הולכים לפה עוד פעם, כל הסקינים והסיכות. ואז אתם הולכים לפה פעם אחרונה. אני לא יודע מה זה, אבל תעשו את זה. תאמינו לי שתעשו את זה. ואז יהיה לכם את כל הסקינים, הכל, איך שפתחתם. יש פה חינם, זה לאינסוף זמן. זה סתם הרי 16 ימים, אבל זה לאינסוף זמן. קיצר, והעונות פה, נגיד בברול סטארס יש עכשיו את העונה של ההלווין, של הממתקים, אז פה זה יהיה עוד חודש. אבל פה זה יהיה עוד חודש, כי הם גם מוציאים, נגיד ברול סטארס עשו עדכון של, סתם דוגמה, פורטנייט, אז הברול סטארס צ'יטים יעשו עדכון של פורטנייט אחרי חודש מהברול סטארס הרגיל, אבל הברול סטארס הרגיל מתכוונים להוציא דמות, לא בעדכון של הפורטנייט, אז הברול סטארס צ'יטים כן מוציאים דמות. נגיד, תסתכלו, הדמות הזאת היא חדשה שאין אותה בברול סטארס, ובברול סטארס צ'יטים יש אותה, שזה עוד יתרון. וזהו, זה היה הסרטון להיום. יאללה ביי.